אנחנו נמצאים עם איתמר בן חמו, פעיל תנועת עם שלם בעיר ביתר, ואני רוצה לשאול אותך, איתמר בן חמו, אתה פעיל בתנועת עם שלם של הרב חיים אמסלם. אוקיי. לא מטריד אותך שהרב עובדיה יצא נגדו, מועצת החכמים יצאו נגדו, כבן למשפחה שהצביעה ש"ס במשך כל כך הרבה שנים, כבן לאבא שאפילו היה קצת פעיל בש"ס, איך אתה יכול להסביר את העובדה הזאת שאתה תומך ועובד למען מישהו, כמובן בהתנדבות, אבל עובד למען מישהו שמועצת החכמים יצא נגדו? תראה, אני קודם כל מוקיר, מעריך, ומילן הוא גדול כמו הרב עובדיה יוסף. אבל חשוב לי לומר לך דבר אחד, שהרב עובדיה יוסף שבוי בביתו ללא ידיעתו. מה אתה אומר? זאת אומרת, שאנשים סביבו מזינים לו איזה שהם נתונים, ועל פי הנתונים האלה הוא רואה את העולם, הוא רואה את העולם הפוליטי או כל מיני דברים. זה כבר קרה בעבר. תשמע, הוא יצא נגד כמה רבנים, אוקיי? בזמנו זה היה לרב משש, לרב מרדכי אליהו, ועוד, הרשימה עוד ארוכה. מה הוא אמר לרב מרדכי אליהו? תראה, לרב מרדכי אליהו בכלל אמר שהוא לא רב, אוקיי? אז בוא לא ניכנס לנושא הזה. עצם העובדה שהוא אמר את זה, אני לא הייתי אומר שהוא אמר את זה על דעת עצמו, אלא פשוט הנתונים שמזינים לו. אז לכן אני לא באמת מייחס לזה חשיבות, לעצם העובדה שהוא יצא כנגד הרב חיים אמסלם. ומה יש לך, איזה מסר יש לך להגיד לרב חיים אמסלם בפעילות שלו? אני אומר לרב חיים אמסלם, חזק ואמץ, תמשיך עם זה. תמשיך עם הדרך שאתה מתחיל בה, שאתה כבר נמצא בה. כולנו תומכים בך, כולנו רוצים אותך, אין בגלוי, ויש הרבה בינינו, שגם באסתר, תומכים בך. אל תתבלבל, תמשיך בזו הדרך, זו דרך התורה. איתמר בן חמו, פעיל תנועת עם שלם בביתר, תודה רבה לך. בבקשה.